ברוכים הבאים כולם, מי שעוד מצטרף, אנחנו ממש מתחילים בצ'אט אין. למה באתם היום? מה הביא אתכם למפגש? מה מסקרן? הנה הדברים מתחילים ככה לזרום בצ'אט. ניתן לזה ממש עוד דקה. מעולה. זה באמת הנושא של מודל ניהול אחר, השתתפותיות בהנהלות ובניהול, סקרנות, ארגון טיל, תכף אנחנו נגיד מה זה ארגון טיל. ארגון לסימפלי זה באמת מקום שטוב וכיף לפרגן לו. איזה כיף לקרוא את התשובות שלכם. אז אני אתחיל בזה שאני אציג את עצמי. אני ענבר, אני שותפה בארגון, בחברה שנקראת הטריבונה למנהיגות השתתפותית. הטריבונה, הייעוד שלה זה לעזור לאנשים, ארגונים וקהילות לשדרג את מערכת ההפעלה שלהם למערכת הפעלה של מנהיגות השתתפותית. ומה זה מנהיגות השתתפותית? אז פחות או יותר כל המפגש הזה יעסוק בזה. אני אגיד שמדובר במודל עבודה שהוא מבוסס הקשבה, מבוסס ביזור כוח, מבוסס חיבור מאוד מאוד עמוק. אה, מי שצריך לשים את עצמו על מיוט, אז בבקשה תעשו את זה. ואני ככה רוצה לפתוח את המפגש, אני אשתף ממש כמה שקפים כדי לעשות לנו פריימינג של בעצם מה עולם התוכן שאיתו אנחנו מתעסקים. אז אני אשתף את המסך שלי ומשם אנחנו נמשיך למיטאפ. כן, אז איך נראים החיים בחברה עם ייעוד שמח שעובדת במנגנונים של ניהול עצמי? אה, אני רוצה לפני שאנחנו ככה ממש מתחילים בתוכן, אה, אתמול היה יום לא פשוט. אני מצאתי את עצמי שקשה לי לפתוח את המיטאפ הזה היום בבוקר מבלי ככה לקחת איזה רגע ולהתייחס לזה. אז אני רוצה להקריא שיר שכתבה רונה רמון, ואחר כך אנחנו ניקח את המסר הזה ונעבור הלאה. היא כתבה ככה: אנחנו כל הזמן בתהליך של געגוע, וכל הזמן בתהליך של החמצה. צריך לשמור על איזון קבוע בין מה שאין לנו לבין מה שנמצא. לבחור לצמוח גם מתוך החושך, לזכור שהכאב הוא לעולם, ולדעת שיש דרך גם ממקום של חוסר לחיות את החיים במלואם. ועם זה עם ההשראה הזאת אנחנו נפתח את הבוקר ואת השיחה שלנו. אז נתחיל רגע במסגור של בעצם על מה אנחנו מדברים. ב-2014 יצא ספר מטורף שהרעיד את עולם הניהול העסקי. חלק כבר מכירים אותו ככה מהעולם ההשתתפותי. Reinventing Organizations, כתב אותו חוקר בלגי בשם פרדריק ללו, שהיה גם מנטור עסקי וגם חוקר וסופר בחברת מקנזי. ובעצם הוא ככה ראה ארגונים חדשים שעובדים בצורה חדשה, שהוא לא הכיר קודם לכן, שלא הכרנו. בטח לא בעולם העסקי, אנחנו מכירים את זה בעולמות קהילתיים, אולי בעמותות, אולי בכל מיני כזה, אבל בטח לא חברות עסקיות פרופר. לא ניכנס לכל הספר, בספר הוא סוקר את ההתפתחות הארגונית האנושית לאורך ההיסטוריה, והוא בכל פריצת דרך כזאת מביא את המהויות המשמעותיות שלה, ואז הוא אומר, בעצם אני פוגש בשנים האחרונות ארגונים שהוא קרא להם ארגוני טיל,
טיל זה טורקיז באנגלית, בגלל זה גם הצבע. והוא אמר, החבר'ה האלה עובדים משהו אחר. יש בהם איכות שאני לא מכיר. מה זו האיכות הזאת? אז הוא בעצם נתן, טבע 3 פריצות דרך משמעותיות שהארגונים האלה בעצם עובדים איתם. אחד זה הייעוד המתהווה, בסדר? זה ארגונים שהוא ראה שיש להם מטרה משמעותית. המטרה היא לא רק לעשות כסף. כסף זה חשוב, אבל, והוא אומר, יש לו משפט יפה שאני מאוד אוהבת, כסף זה כמו אוויר לנשימה, אנחנו צריכים אוויר כדי לנשום, אבל אנחנו לא חיים רק בשביל לנשום. אז הוא ראה ארגונים שיש להם מטרה משמעותית בעולם, ושהם נמצאים בהקשבה מתמדת לשדה שבו הם פועלים, וגם לאנשים שפועלים בתוכם. אז הפריצת דרך הראשונה של ארגוני טיל, או ארגונים בניהול עצמי, אנחנו קוראים להם, זה הייעוד המתהווה. ייעוד שהוא תמיד בהקשבה. הפריצת דרך השנייה היא עקרונות של ניהול עצמי. מה זה אומר עקרונות של ניהול עצמי? הוא פגש ארגונים שבהם יש לאנשים סמכות מלאה לממש את התפקיד שלהם. והסמכות הארגונית היא לאו דווקא בנאמנות למנהיג, או בנאמנות לערכים של כסף רק, או בנאמנות לאיזושהי היררכיה ארגונית, אלא יש שם איזה ארגון מחדש של הסמכות הארגונית שמאפשרת לאנשים להיות ביצירתיות ויוזמה. וגם הארגונים האלה אימצו כל הזמן הרגלים של שיפור מתמיד. קצת כמו, יש המון השראה מהטבע, לא סתם התמונה של הכוורת והדבורים פה, וזה עוד פריצת דרך מאוד מאוד משמעותית. והפריצת דרך השלישית היא הקוליות או ההולנס, שבעצם הוא אומר בארגונים האלה שפגשתי גם מתוך טיב העבודה, וגם מעצם המהות של איך שאנשים רצו להיות ביחד בארגון, נוצרים ארגונים ללא פחד. ויש הזדמנות להתפתחות אישית וקולקטיבית בתוך הארגון, לעשות עבודה טובה יותר. יוני יגיד את זה במילים שלו, מה זה אומר. ופה אני רגע עוצרת, אה, אני אשתף תכף בצ'אט גם קצת חומרים שתוכלו לפתוח אחר כך, ואני רוצה להציג את יוני. יוני, בוקר טוב. יוני ואני חברים בעולם ההייטק, אי שם בגלגולים קודמים, ואני באחד המסעות שלי לחיפוש אחר ארגוני טיל, ארגונים בניהול עצמי בישראל, הגעתי לחברת סימפלי, ומאוד מאוד מאוד התרגשתי ממה שיוני יש לו לספר, וחשבתי שזה שווה מיטאפ למידה והשראה. אז בוקר טוב, יוני. בוקר אור, בוקר אור. אני אתחיל בבדיחה קטנה ומטופשת כדי לשבור את הקרח. אז סימפלי באמת ארגון טיל, אבל במובן אחר, פשוט ארגון טיל. ועכשיו נסגור את הפרק הזה של הציניות, ואני רוצה להתחבר קצת לייעוד המתהווה, ולספר שאני הצטרפתי לסימפלי לפני כ5 שנים, במסע שלי אחר מקומות שעושים אימפקט, עושים משהו טוב לעולם. אחרי הרבה שנים בהייטק בכל מיני אזורים, בין אם זה סקיוריטי ובין אם זה אדברטייזינג ודברים כאלה, חיפשתי משהו שעושה טוב לעולם. החיפוש לא היה פשוט, ואני שמח שבאחד הגלגולים הגעתי לסימפלי, כי זו חברה שיובל ורועי, זיכרונו לברכה, שיצאו מיחידות מודיעין, בחרו להקים בדומיין של מוזיקה, תחביבים יצירתיים, כשכל העולם סימן להם לכו לסייבר, כל הכסף שם, אבל הם רצו להכניס אור לבתים של אנשים ולעשות טוב לאנשים, אז הם חברו אל יגאל, אח של יובל, שהוא מוזיקאי, והתחילו במסע הזה. מסע שנמשך ושהמהות שלו רק מתעצמת ומתחזקת, של לעשות טוב לאנשים, לבתים בכל העולם, וזה נוכח ביום יום שלנו, וזה מזין אותי אישית בהמון אנרגיה, גם כשהיום הוא קשה, כמו היום, כמו אתמול, במקרו, וגם כשהיום הוא קשה בעבודה, כי גם בארגונים, ארגוני טיל וארגונים שעובדים בשיטות שהן מתקדמות, חדשות, מעניינות, לא פשוט לנצח, לא פשוט להצליח. אז
הייעוד הזה הוא המון, אני חושב, בשביל כל השותפים בסימפלי, וזה השורש של כל מה שאנחנו עושים. מגניב. אז בוא תספר לנו קצת מה הייעוד של חברת סימפלי ואיך בעצם אתם מממשים את זה ביום יום. וגם אני מזמינה מי שיש לו שאלות תוך כדי המיטאפ, אפשר לכתוב בצ'אט ואנחנו נשתדל להתייחס כמה שיותר. אז מה הייעוד של סימפלי ומה כל כך מיוחד בה? אז יובל ורועי, ביחד עם יגאל, הקימו את סימפלי במטרה לעזור לאנשים להתחבר לתחביבים יצירתיים. הם התחילו עם חלילית, לנגן חלילית, להשתמש בטכנולוגיה, נאפשר לכל מי שרוצה לנגן מוזיקה, אנחנו נעזור לו לזהות את התווים. הם הסתובבו בקניונים בכפר סבא טוב. ובכל הארץ, והראו טוב, לאנשים מה שהם נשמע? התרשמו מהטכנולוגיה, שאפשר בעצם ללמוד אם אתה מצליח לנגן כמו שצריך או לא כמו שצריך, באמצעות אפליקציה. מהמם. זה היה מאוד חדשני בזמנו. אבל זה לא התרומם, והם המשיכו לנסות ולנסות ועשו המון פיבוטים וניסו לעזור לאנשים לנער את האבק עם איזו אפליקציה שנקראה דאסטבאסטר, לנער את האבק מהפסנתר בבית. מאוחר יותר הלכו למקום של להתחבר למורים לפסנתר ולתת להם כלי ללמד בצורה יותר אפקטיבית את התלמידים שלהם באמצעות אפליקציה, שוב, שעוזרת להם לזהות אם מנגנים נכון או לא נכון. עד לאיזה יום בהיר, זה תהליך, אבל נגיד שזה היה ביום בהיר אחד, שבו האפליקציה, לא יודע, השלישית או הרביעית שהם עשו, שנקראת סימפלי פיאנו, ומוכרת היום בהמון בתים בארץ ובעולם, הצליחה לפרוץ ולהצליח בצורה עסקית מאוד משמעותית. אבל כל זה במרדף אחרי אותו ייעוד, זאת אומרת, אף אחד מהפיבוטים, מהתנועות שהם עשו, לא העביר אותם טוב טוב בוא נלך לסייבר, אנחנו רוצים לעשות טוב לאנשים, וזה קשה, זה הרבה יותר קשה אולי מלעשות סייבר. ממשהו שהוא מטרה שהיא רק כספית, רק נכון, עסקית. נכון, ו- שהנגזרת של הכסף ממני היא הרבה יותר ברורה. כן. אז בוא נדבר קצת על איך סימפלי עובדת. אז אני כן אציין לפני השיטה, אני אציין איזה אירוע מכונן בחיים של סימפלי, בחיים הצעירים של סימפלי. בעצם אחרי הצלחה עסקית ראשונית עם אותה סימפלי פיאנו, החברה התחילה לגדול, אבל גם הרגישה שהיא מתחילה להאט, עד כדי כך שהיא הגיעה למצב פיננסי לא בריא, אין השקעה באופק, וצריך להחליט איך מתקדמים, ונאלצו לחתוך משהו בשר החי, זה עדיין לא חברה גדולה, ולהיפרד מ30 מהשותפים לדרך שעזרו להקים את החברה ולהביא אותה למקום שהיא הייתה בו. וזה היה אירוע מטלטל לכל מי שהוביל את החברה. אה, בזמנו עוד השתמשו במונח Red Wedding, שזה אירוע ממשחקי הכס, שבו פחות או יותר כל הגיבורים נרצחים באופן אכזרי באחד הפרקים בצורה נורא מפתיעה, וזה היה אירוע מטלטל, שבו החברה הבינה שמשהו הפסיק לעבוד, וצריך לתקן. זאת אומרת, אם אני רגע, הייתה הצלחה ראשונית, צמיחה, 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 עובדים כבר חברה יותר גדולה, ופתאום היה אירוע משברי, חייבים לחתוך 30%, ומחפשים עכשיו מה לעשות חדש, שנמשיך לצמוח, וגם מה עבד לנו קודם, כשהיינו קטנים יותר. כן, אז רגע לפני שיצאו לחפש, הרגישו שעצם הקטנה של החברה שוב עבדה קצת יותר מהר. ואז Hmm. אמרו, רגע, כשאנחנו קטנים אנחנו עובדים יותר מהר, כשאנחנו גדולים אנחנו לא עובדים יותר מהר, ובוא נצא ונלמד ונבין מה קרה פה ומה עבד לנו ומה עובד בעולם, ויצאו לאיזה מחקר וקיבלו השראה מכל מיני מקורות, בין היתר ספוטיפיי, נטפליקס וארגונים כאלה. ובעצם המסקנה הייתה שמה שעבד זה שארגון קטן ששותף למטרה, באליינמנט על הדרך, על שיטות העבודה, כל אחד עושה את כל מה שצריך כדי שהדברים יקרו, מצליח לעבוד בצורה נורא אפקטיבית, וכשגדלים צריך למצוא דרך לשמר את הכוח הזה של ארגון קטן, אפקטיבי, aligned, מוכוון מטרה ברורה.
והגיעו למודלים דוגמת ספוטיפיי של סקוואדס, צוותים קטנים, מולטי דיסציפלינריים, מקבלים מטרה ורצים ביחד לעבר המטרה. אני חושב שמהנקודה הזאת היא סימפלי מגדירה מחדש את השיטה הזאת, ומגדירה מחדש את השיטה הזאת כל הזמן עד היום. לסקוואדס קראו פה פודס, כן, כמו קפסולה. קפסולה של אפונים כזאת. אה, יחידות קטנות, 4, 5, 8 אנשים, מקבלים מטרה עסקית ורצים ביחד כדי להגשים את המטרה, כשעושים את כל מה שצריך ובונים את הצוות בהתאם למטרה העסקית. בשביל להגשים את המטרה העסקית, היום באחד הצוותים, לא יודע, צריכים מאיירים או ציירים ואנשי UX ואנשי מרקטינג ומפתחים, אז זה מה שיהיה בצוות הזה, זה מה שיהיה בפוד הזה. וביחד הפוד הזה יגשים את המטרה העסקית. אז זה זאת התחיל אומרת, אם אנחנו רגילים לראות בארגונים רגילים, זאת אומרת, אם אני הולכת לעולם שלנו, של סטארט-אפים או חברות, אז יש צוות פיתוח, צוות QA, צוות HR, צוות. פה אנחנו אומרים, אנחנו עובדים שונה. יש לנו מוצר, אנחנו בונים לו איזשהו צוות קטן וחכם, שהוא מולטי דיסציפלינרי, כמו שאתה אומר, יהיה בו גם את המפתח, גם את האיש QA, גם את הנגן, נכון, את האיש מוזיקה, גם הכל יהיה כמו יחידה עסקית קטנה, ואז היא יכולה גם לייצר, אנחנו בטריבונה קוראים לזה חוכמה קולקטיבית או מגוון, זאת אומרת גם יש בתוך הפוד את החוכמה הקולקטיבית של כלל המחזיקי עניין, וגם היא יכולה לזוז מהר יותר. וזה עובד לכם? כמה פודים ומה יש אז, בסימפלי היום? אז וואי, כמה, אני לא יודע לספור, יש הרבה. וסימפלי זזה מהמודל של הפודים למודל טיפה יותר רחב, כי כבר, לא יודע, מעל 7, 8 פודים הרגיש כבר שקשה להבין מה קורה וקשה לשמור על מטרה משותפת ועל alignment, ואז נוצר מבנה שהוא מבנה גדול יותר, מבנה של טרייב, שמכיל בתוכו מספר פודים, אוקיי? ובעצם אותו טרייב גוזר מטרה עסקית מהחברה, מעביר מטרות עסקיות לפודים, והפודים עובדים באותה צורה אוטונומית בדרך למטרה. יש פה איזה עיקרון שהדבר הזה עובד מאחוריו, זה עיקרון של, אני אגיד את זה באנגלית, highly aligned ו-loosely coupled. זאת אומרת, אותו פוד צריך להיות אוטונומי ולהיות מסוגל לרוץ לבד, loosely coupled בלי תלויות בפודים אחרים. אבל בשביל לשמור על כל הגוף הזה, aligned על המטרה ו-aligned על שיטות העבודה ועל הדרך, צריך ליצור כל מיני טקסים וכל מיני שיטות שבהם הפוד עצמו highly aligned על המטרה שלו ועובד בצורה עצמאית, אבל הוא גם aligned עם החברה או aligned עם הטרייב על המטרות המשותפות. אז אוקיי. היום המבנה הוא כזה של חברה וטרייבים ופודים, וזה נשען המון על ה-high alignment הזה שצריך להיווצר כדי שזה יעבוד. אז בוא נדבר רגע, אתה אומר, מוכוונים ביחד למטרה המשותפת, אבל כל אחד מאיתנו יכול לממש אותה בצורה שבה הוא תופס הכי טוב, וזה גם הולך כאילו למשפטים שככה נתת לקראת המיטאפ הזה, שמי שיש לו את ההקשר הכי ישיר לקבל החלטה מסוימת, הוא זה שיקבל אותה, ולאו דווקא איזה מנהל או איזה דמות אחרת בארגון. ובואו נדבר על זה קצת, על השיטה של סימפלי, וממה שאני שומעת מתוכה גם הנגזרת של התרבות הארגונית. אז מה החוקים בסימפלי? איך אפשר לתת עצמאות? טוב, אז החוק הראשון הוא שאין חוקים, אה, אין חוקים, יש קווים מנחים, guidelines, עקרונות, ערכים, אה, אין חוקים. זה לא המצאה שלנו, כמה שאני זוכר זה נטפליקס, the no rules rule. No, no rules ruled. אבל באמת יש קווים מנחים ועקרונות שעוזרים לנו להתנהל ביום יום ולקבל החלטות ולזוז מהר. חלק מהם קשורים למתודולוגיה ולאופן שבו צריך לקבל החלטות בצורה חכמה, בעולמות ניהול מוצר, בעולמות שיש בהם המון unknowns. אני בא מעולמות של B2B במקור, וב-B2C אני חייב לציין שכמות החוסר ודאות בקבלת החלטות לגבי מה הקהל של מיליוני אנשים רוצה וצריך, היא עצומה. אז יש עקרונות שעוזרים לקבל החלטות עסקיות חכמות, שקשורים למתודולוגיית עבודה
מוצרית, ויש עקרונות וקווים מנחים שקשורים לתרבות הארגונית, למבנה, לטקסים וליחסים בין השותפים בדרך. אני אתחיל דווקא בקטע הלכאורה קל וקצר, שהוא העקרונות של קבלת החלטות מוצר. הדבר הראשון, החלטות מונחות אינפורמציה, מונחות דאטה ומונחות עדויות. אנחנו ננסה עד כמה שאפשר להישען בהחלטות שלנו על התצפית שלנו על העולם, על התלמידים שלנו, על אנשים שחווים את המוצרים שלנו, בין אם זה שאנחנו ממש נראה אותם משתמשים במוצר ולומדים, נכשלים, מצליחים, נראיין אותם, נאסוף את כל האינפורמציה, נאבד אותה ומשם נוציא מסקנות, ובין אם זה להסתכל ממש על הדאטה של מה קורה להם כשהם נפגשים עם המוצר במסה. אז אנחנו משתדלים את ההחלטות שלנו לבסס על האינפורמציה הזאת שהיא evidence מהמציאות, מאיך שהלקוחות שלנו, המשתמשים שלנו, נפגשים עם המוצר. כן, מחוברות לשדה, מה שדיברנו, לשדה כן, שאתם בו אתם פועלים. לחלוטין. זה שונה מהרבה מקומות אחרים שבהם, לא יודע, בעל הדעה או בעל המאה, יש איזה, לא יודע, ארגון מאוד גדול שאנחנו מוכרים לו, ב-50% מהרווחים מגיעים מאיזה ארגון גדול שאנחנו מוכרים לו, ומה שהבוס שם והבוס שלנו מסכימים זה מה שיהיה. ומה בתרבות הארגונית? מה אז בשירות? רגע לפני התרבות הארגונית יש כזה עוד איזה שתי דברים שקשורים, שיאפשרו לנו לזוז לצד של התרבות הארגונית. אחד מהם הוא עיקרון שאנחנו מכנים אימפקט ולוסיטי. בשביל לקבל החלטה צריך להחליט מה פונקציית המטרה שאליה אנחנו מאפטמים. האם אנחנו רוצים לאפטם רק על מהירות? הדבר שאפשר להוציא הכי מהר הוא הדבר שאנחנו נוציא. האם אנחנו רוצים לאפטם על אימפקט? הדבר שיש לו פוטנציאל הכי גבוה הוא הדבר שנעבוד עליו, גם אם צריך לעבוד עליו עכשיו שנה. אז אנחנו מנסים לאפטם על משהו שנקרא אימפקט ולוסיטי, ובעצם החיבור בין שתי הדברים האלה. הדבר שיש לו סיכוי אימפקט הכי גבוה בזמן הקצר ביותר. אני חושב שברגע שאנחנו אומרים לעצמנו, אנחנו נשענים על דאטה, ואנחנו כולם עליין על זה שאימפקט ולוסיטי הוא הדבר הזה שאנחנו מפתיעים עליו, השיח שלנו, שתכף נדבר עליו בהקשר הארגוני, הוא הרבה יותר בריא, כי אנחנו כולם אמורים לדבר על אותו דבר. אני לא יכול לבוא בלי דאטה, אני לא יכול לאפטם פתאום על משהו אחר, כשהחשיבה שלנו כארגון היא דאטה, אימפקט ולוסיטי ועוד כל מיני עקרונות. אבל נעבור לצד המעניין שקשור לארגון. לא, מה שאתה אומר אבל זה שבעצם יש ערכים ארגוניים שהם במעט מילים, או האליינמנט הוא במעט מילים, כבאמת לאפשר שם את החופש פעולה, אבל הוא גם מייצר בהירות על מה חשוב לנו. כאילו, זה הבדל בין עיקר לטפל. כן, מעניין. כן, יש עוד הרבה מאלה, ואנחנו, תוך כדי אנחנו נדבר גם על איך הערכים האלה, איך העקרונות האלה מוטמעים, כי זה לא ששמים פוסטר ואז כולם יודעים מה זה אימפקט ולוסיטי ומצליחים להחליט החלטות, זה משהו שקשה להטמיע ולהבין, אבל נדבר קצת על איך זה בפועל קורה. בקשר לתרבות הארגונית, אני חושב שהדבר הבסיסי ביותר היא שהאנשים שאנחנו מגייסים רוצים להיות שותפים, ואנחנו רוצים אותם כשותפים. כשותפים בדרך, כחלק מפוד, כחלק מטרייב, כחלק מהחברה. וכשותפים אכפת להם והם יעשו את כל מה שצריך כדי שזה יצליח, הם ייקחו אחריות, אוקיי? אנחנו מדברים על מונח שנקרא responsible adult, הם התנהגו בצורה בוגרת, וזה אומר למשל שכשקשה להם מסיבה כלשהי, הם לא ייקחו על עצמם עוד ועוד משימות אם הם לא יכולים, אלא הם ירימו דגל ויגידו, היי, צוות, הפוד שלי, אני השבוע או החודש הזה יש כל מיני מגבלות שבגללם אני לא יכול להיות 100, מי סוחב את זה או מי עוזר לי. אז להיות responsible adult זה לא לעבוד 12 או 16 שעות ביום כשיש לי רק 6, אלא להיות אחראי ולהבין מה באמת יעשה אימפקט ביחד עם הקבוצה, ולא איך אני אעשה לבד את כל המאמצים עד כדי שאני אשבר. יש פה איזה שותפים בטווח הארוך, אנחנו קוראים לזה co-builders שהם responsible adult, אם כולם
ילחצו את עצמם עד הקצה, אנחנו בטווח הארוך נפסיד. אז הנושא הזה של כאילו שותפות ו-responsible adult הוא חלק ממה שעוזר לנו להביא את האנשים ולעבוד עם האנשים בצורה כזאת ששוב, שפה משותפת, אה, אחריות, שכולם מבינים את המהות שלה. אני חושב שעוד עיקרון מאוד מאוד מרכזי, שהוא כבר לא על האינדיבידואל, אלא היחסים, היחסים בצוות, היחסים הבין-אישיים ביני לבין כל אחד מהשותפים שלי, הוא נושא של אמון הדדי, trust, כדי שנוכל לעבוד בשותפות ולנהל דיונים בצורה מאוד אפקטיבית, אנחנו צריכים לבנות יחסי אמון, ואנחנו צריכים להיות חדים על זה שזה דבר שהוא לא מובן מאליו, הוא שביר, ושיש דרכים לבנות אותו ולשמר אותו ולהגדיל אותו. ואני יכול לדבר קצת על שיטות שסימפלי שמה לעצמה כן, כדי לעשות את הדבר הזה, שהוא גם, הוא בלב של איך אפשר לעבוד ביחד בצוות מולטי דיסציפלינרי, עם כל כך הרבה שאלות פתוחות, ועם כל כך הרבה לחץ להצליח במשימה. אז ההק הראשון, אה, כשאנחנו מתחילים את המסע שלנו ביחד, אנחנו הרבה פעמים, כל צמד, כל זוג, כל אנשים בריליישנשיפ, מתחילים בטראסט יחסית נמוך, אולי באופטימיות מאוד גבוהה, אבל אני לא מכיר את הצד השני, אוקיי? אני לא באמת יודע מה הוא מביא איתו, וכשמתחילים נמוך אז הטיפוס יהיה קצת איטי, ויש איזה פטנט, תכסיס, שמשתמשים בו, שבכניסה שלך לארגון תעשה מה שאנחנו קוראים 15 minutes of joy, פגישות של 15 דקות, הן לא באמת לוקחות 15 דקות, שבו תלמד להכיר את השותפים שלך. פשוט פגישות אחד על אחד עם האנשים שאתה הולך לעבוד איתם בתקופה הקרובה. זה קורה כשאתה נכנס לחברה, זה קורה כשאתה עובר לפוד אחר או לטרייב אחר, אז תכיר מחדש את האנשים שאתה הולך לעבוד איתם עכשיו, וזה היכרות ברמה האישית. מי אתה, מה אתה, מאיפה אתה בא, מה חשוב לך, מה אתה אוהב, מה אתה לא אוהב. זה לא פגישות על הקריירה ולא רעיונות, אלא יותר להכיר. מה שקורה זה שבפעם הבאה שאני אצטרך ממך משהו, או בפעם הראשונה שאני אצטרך ממך משהו, או שאני צריך לעבוד על משהו, אני כבר מכיר אותך, אני לא בטראסט שהוא 0 או מינוס 3, שזה נקודת התחלה ממוצעת בעולם, אני בטראסט של 3, פלוס 3. אוקיי, אז נקודת ההתחלה היא גבוהה יותר. עוד קו מנחה שעוזר בדרך, הוא משהו שבו אנחנו אומרים, אני חושב יש לזה ביטוי גם ביהדות, אבל שכחתי אותו, assume good and ask. מהמם, אני מניח טוב על הצד השני, אני מניח שהוא עובד לפי אותם עקרונות שהסכמנו עליהם, אני מניח שהוא רוצה בטובתי ובטובת הארגון, וכשאנחנו נתקלים במצב של אי הסכמה, אני מזכיר לעצמי שאני מניח את ההנחה הזאת על הצד השני. כן, ואם אני לא מסכים איתו, אני מניח שהוא צודק, או שיש משהו בדבריו לפני שאני נכנס לאיזה קלאש או עימות, ואני צריך לשאול ולברר ולקבל את הקונטקסט מהשותף לדרך, כדי שאת הדיון נעשה בצורה הרבה יותר בריאה. אז assume good and ask הוא גם ברמה האישית, אבל הוא גם ברמה הארגונית. מעולה. אוקיי? ומה עושה אולי איזו החלטה בארגון שהיא לא ברורה לי, אני יכול להגיד, אוף, שוב מחליטים החלטות כאלה שאין בהם היגיון, מה הם מבינים, או פשוט ללכת ולישון. כן. אז אני יכולה מאוד להתחבר לזה גם מהעבודה בטריבונה, שזה קשה לפגוש דברים שאתה לא מסכים איתם. אתה כאילו קודם כל לא מסכים, קודם כל זה מציף את כל הגוף, נכון? אנחנו צריכים איכשהו לעבור את הרגע הזה ולהגיד, אוקיי, בצד השני יש מישהו שעשה חשיבה, ו... ואני רגע אחקור איתו ואני אברר איתו. ומה עושים כשלא מסכימים? זאת אומרת, איפה הסמכות באמת לקבל החלטות? אה, עוד מילה על טראסט לפני שנעבור לזה. אוקיי. אה, גם אם עשיתי 15 דקות ואני מניח טוב, יהיו משברים, ותכף נדבר על איך מקבלים החלטות וכאלה, יהיו משברים, וכשאני מזהה משבר כזה, כדי שהטראסט הזה לא יישבר, יש נטייה על הגרף הזה של טראסט שיכול להישאר סטטי או לעלות, כשמתחיל, יש משבר, יש קונפליקט בין שני אנשים, אם הטראסט יורד. עכשיו, אם זה לא מטופל, הוא ממשיך לרדת,
ממשיך וממשיך לרדת, והוא עשוי לרדת בצורה אקספוננציאלית ולחצות את רף הטראסט שממנו קשה יהיה לבנות טראסט חזרה. אז להיות ער על זה שיכול להיות שיש מצב שהטראסט פה נפגע, לזהות את המשבר כפוטנציאל לנקודת מפנה ולבנות אותו חזרה בנקודת המשבר, לא לתת לזה Mm. להמשיך ולהעמיק. זה נורא קל לתת לדברים להמשיך להעמיק, אם אני ער לזה שזה עשוי לקרות. ובנקודה שבה זה קורה, אני עושה את הפעולה המהירה ומברר ומנסה לבנות את זה חזרה, הטראסט רק ייבנה וייבנה, ויש נקודה, כמו שיש נקודה שמנה קשה מאוד לחזור, יש נקודה למעלה שקשה מאוד לרדת ממנה. וזה טוב, כן? פשוט טראסט נשאר. אז זה קשור לטראסט. לגבי חילוקי דעות וקונפליקטים שקורים כל יום, כל יום, אם הכל היה פה known וברור, קלי קלות. מלא מלא unknown, זה העולם שאנחנו חיים בו. ומעבר לזה שאני אזכיר לצד שני את הדאטה ואת האבידנס שאני מביא איתי, ואנחנו שנינו נשקול את הדברים על אימפקט ולוסיטי, ועל הדרך הקצרה ביותר ללמוד כל מיני עקרונות שאנחנו עובדים איתם, עדיין יכול להיות שבנקודה מסוימת יש קונפליקט יש שאין צודק, זמן. אין כן. צודק, אי מהמם. אפשר לדעת מי צודק. אה, ופה אנחנו מדברים על קונטקסט, וכמו שהזכרת, ענבר, מי שיש לו את הקונטקסט העמוק ביותר, הרלוונטי ביותר לקבלת החלטה, הוא זה שאמור להיות אחראי על קבלת ההחלטה. אם אני נפגשתי בחודש האחרון עם 20 תלמידים וראיתי אותם מתמודדים עם משהו, יש לי המון קונטקסט כדי לקבל את ההחלטה למה צריך לעשות כדי לפתור את הבעיה, יותר מלמנכ"ל, בסדר? יותר אולי למי שמוביל את הטרייב. אז הקונטקסט הוא כלי מרכזי שמשרת אותי בתהליך קבלת ההחלטה, אבל אני חושב שיש עוד משהו חשוב, זה שהקונטקסט לא יושב רק אצלי. והתפקיד שלי, כמי שמחזיק אולי את הקונטקסט הכי קרוב לבעיה הזאת, הוא גם לקבל קונטקסט מבחוץ. כי גם ההחלטה שלי על אזור שבו אני מתעסק כרגע, היא נמצאת בתוך איזה עולם רחב יותר. אולי קרה משהו לידי שאני צריך להיות מודע אליו. אוקיי? אולי יש איזה קו מנחה שהחברה רוצה לשים עליו דגש בתקופה הזאת, איזה יעד אסטרטגי חדש. אז התפקיד שלי הוא גם לבוא ולמשוך קונטקסט מהשותפים שלי, מהפירס שלי ברמות השונות, כדי לקבל תמונה מלאה שתאפשר קבלת החלטה הרבה יותר טובה, שלא רק לוקחת את הקונטקסט כן. שדה, אלא גם מהמפקדה מכל מקום. אז רק להוריד את זה רגע עוד טיפה למטה, זה אומר שלמשל אולי בהחלטות של ממשק, מי שיקבל את ההחלטה זה לאו דווקא אתה מנהל המוצר, זה ה-איש UX UI, או בפיתוח, אז מי שיקבל את ההחלטה על הקוד, כי מי שאחר כך צריך להתמודד עם הקוד, זה האיש פיתוח, אז הוא זה שיעשה את זה. זה מאוד מזכיר לנו בהולוקרטיה את המקום הזה של קבלת, כאילו סמכות מתוך תפקיד, ולא מתוך איזשהו מבנה היררכי. וגם מה שאתה מדבר על תהליכי היוועצות, זאת אומרת, אני חושבת שאני שומעת המון תהליכי היוועצות שהם קורים באופן אורגני, טבעי, כאילו בתוך החברה, מתוך מה שיצרתם, שאתה אומר, אני צריך לתכלל גם קונטקסטים אחרים, לא רק את הקונטקסט שלי. אז אתה שואל, מתייעץ, ואז מקבל את ההחלטה, מקבל תמונה רחבה. כן, וזה ממש חלק מהמבנה ומשיטת העבודה, זאת אומרת, זה שאני עובד בצוות קטן ומולטי דיסציפלינרי, כולו aligned על המטרה, כולו מכיר את שיטת העבודה, והוא נמצא בקונטקסט עמוק, אז ההתייעצות הזאת בתוך הצוות, אני לא יודע, UX דיזיינר לא מחליט לבד כי אני מחליט לבד. המפתח שעובד לצידי ומנהל המוצר, הם כולם חיים איתי באותו הקונטקסט, ואז הדיון הוא דיון של קונטקסט עמוק ומשותף. אז זה כבר ברמה הזאת, אבל גם עם הטרייב אנחנו עובדים ברמה של שיתוף בקונטקסט משותף ורחב, ולכן הדברים האלה הם אמורים להיות יחסית טבעיים. אני מתאר פה איזה כאילו אידיליה ואוטופיה, לא, זה לא קל. חילוקי דעות קורים, ולא תמיד קל להחליט ולהתקדם, ויש עוד כל מיני דברים שעוזרים כאילו לזוז מהר ולא להיתקע על כל מיני קונפליקטים ובעיות. כמו מה? אני חושב שהעיקרון, אני חושב שאולי האחרון בסדרה הזאת הוא
ובמקום הזה של חוסר הסכמה, ובסוף לא הגענו להסכמה, אני חושב שצריך ללכת אה, שמאלה, ואתה חושב שצריך ללכת ימינה, או 30 מעלות ימינה, אה, ואנחנו יכולים להתווכח על זה לנצח, כי יש unknown, אנחנו לא יודעים. ופה נכנס איזה עיקרון שנקרא disagree and passionately commit. אנחנו נסכים שאנחנו לא מסכימים, אבל זה לא מספיק. אנחנו נבחר את אחת הדרכים, ומי שהדרך שלו לא נבחרה, מחויב בצורה מלאה ויעשה הכל כדי שהדרך שנבחרה, שהיא לא הדרך שהוא בחר בה, שהוא היה בוחר בה, תצליח ותצליח הכי מהר. וכפועל יוצא מה שעשוי לקרות, זה שהכי מהר שאפשר, אותו בן אדם שלא הסכים, יבין שהוא טעה, אבל הצוות הצליח והשיג את המטרה, או הפיק את הלמידה, וזה מעולה, זה מעולה לעסק שלנו, ויופי. ובמקרה הפחות טוב, אנחנו נפספס בהחלטה, ולא נלמד טוב, או לא נשיג את האימפקט שרצינו להשיג, אבל זה יהיה נחמד כי יצאתי צודק, בסדר? לא, הלכנו בדרך שאני לא מאמין בה, לא השגנו את המטרה, אבל יצאתי צודק. אז לפעמים אני אצא צודק ושמח, או צודק ועצוב, ולפעמים אני פשוט אהיה שמח כי השגנו את האימפקט, ואני אבין ואני אלמד משהו. בסדר? אני אלמד משהו על הדרך שבה אני מקבל החלטות, על מה אני מניח ומה השיקולים שלי בקבלת החלטות. הרבה עבודה עם האגו. כאילו, לשים את האגו בצד במקומות האלה, ולהתחייב וואו. כאילו מכל הלב למטרה. וזה כאילו גם הממדים של ההולנס, כאילו גם מעניין אותי לשאול אותך איזה תמיכה אתם מקבלים בארגון כדי להיות במקומות האלה. אבל אולי עוד שנייה לפני זה, לשאול, תגיד, זה נכון כלפי כולם? כאילו, אני מבינה שבתוך הפוד, אבל כאילו גם המנכ"ל כשהוא ייכנס לחדר הזה, אז והוא ירצה משהו, אז אתם, יש לכם סמכות להחלטה? טוב, זה כאילו קצת נוגע אם מקבלים תמיכה מהארגון, אז התשובה היא, מקבלים תמיכה מהארגון ביג טיים, זאת אומרת, זה חלק ממה שהאנשים שמובילים את החברה מביאים איתם ובאמת מאמינים בו, ואני בטוח שגם להם קשה להאמין בו לא פעם כשהם מרגישים שדברים לא עובדים, אוקיי? אבל הם לגמרי הולכים על זה בכל הכוח. אני אתן דוגמה ממש ריסנט, בסדר? צוות שאנחנו עובדים בו, אה, על התאמה של אפליקציית הפסנתר לילדים, אוקיי? ואנחנו עושים מחקר שוק, מדברים עם ילדים ובודקים את התחרות, ומגיעים למסקנה שילדים צריכים לקבל פרסים מאוד משמעותיים כדי לתת להם מוטיבציה ולהתמיד וכולי. מעבר לזה אנחנו מגיעים למסקנה שמה שהולך היום אצל ילדים זה לקבל דמויות ולאסוף דמויות. מי שמכיר ברול סטארס או כל מיני משחקים כאלה. וזה קצת לא המוצר שלנו. זה לא פסנתר, זה לא מוזיקה. אבל אנחנו אחרי התצפיות של הצוות והמחקר בטוחים או לא בטוחים בכלום, אנחנו אף פעם לא בטוחים בכלום, מניחים שזה הדבר החזק ביותר לעשות. וזה עושה ליובל, המנכ"ל, קווץ', הוא לא מצליח להתחבר לזה. ואנחנו מדברים על זה לא מעט. ובסוף אני חושב שהוא לא משתכנע, אבל הוא בדיסאגרי ופאשניטלי קומית, ומשתף איתנו פעולה בלחשוב על איך לעשות את זה קצת יותר קשור לעולם שלנו. והצוות רץ, הצוות עושה את זה. הצוות מגלה שזה לא הדבר המהיר ביותר, זה לא האימפקט ולא סיטי. זה לא היה הדרך הנכונה, יובל צדק. אני בטוח שהוא לא שמח שהוא צדק. אוקיי? אני בטוח שהוא לא שמח שהוא צדק. בשיחה איתו אחרי זה, שאלתי אותו, רגע, האם היית צריך לעצור אותנו? אתה או מישהו אחר שחשב כך, האם היה צריך לעצור אותנו? והתשובה היא שכל עוד הדרך שעשינו, ההיוועצות, השיתוף, הדיון שמנחה evidence וכולי, קרה, והוא השתכנע שאנחנו עושים את כל השיקולים, זה לא נראה לו נכון לעצור אותנו, אוקיי? אז כן, זה לא בהחלטות בפוד, זה חוצה ארגון. אה, אז איזה תמיכה אתם עוד מקבלים מהארגון? יש טרייב שהוא טרייב של סקייל, נכון? שמה כן, התפקיד שלו? כן.
אז המוצר שכל אחד מהטרייבים שלנו עובד עליו הוא מוצר שהתלמידים שלנו נפגשים איתו. תלמידים, אנשים שמתעסקים בתחביבים. אה, המוצר של הטרייב הזה שנקרא סקייל הוא החברה, או הארגון. אה, ובעצם כדי שאנחנו נהיה ארגון חזק, עמיד, צומח כארגון, וכדי שהעקרונות האלה ילוו אותנו ויוטמעו בצורה טובה, הארגון הזה של סקייל כל הזמן עם העיניים על הדברים האלה ומנסה לחשוב איך אני לא רק משמר עקרונות ומבנה ושיטה, אלא איך אני מתפתח, איך הארגון הזה אה, משנה טיפה את הדרכים שלו, כי זה לא סטטי. בגודל מסוים, לא יודע, היה צריך טרייבים. טרייבים עבדו טוב בצורה מסוימת או לא עבדו טוב, בואו נשנה טיפה את האופן שבו הטרייבים עובדים. אז הארגון הזה של סקייל כל הזמן מסתכל על החברה כעל המוצר, ומנסה לראות איך משפרים את הרזיליאנס, איך שומרים על מצוינות, איך הערכים מתעדכנים ומוטמעים בארגון. אז זה ממש ארגון אנחנו המוצר שלו. יש טקסים ארגוניים? כן, כן, אני חושב שנתחיל כזה מלמטה. פודים עובדים באג'ייל, בסקראם, בעצם יוצאים לדרך כל שבועיים עם סט מטרות, גוזרים משימות, רצים, בודקים בסוף השבועיים, בסוף הדבר הזה שנקרא ספרינט, אם עמדנו במטרות. יש טקסים שבאים ביחד עם השיטה הזאת. יש טקס שהוא בעצם תכנון או קדם תכנון כזה, מדברים ביחד על מה אנחנו חושבים שיהיו היעדים שלנו, נותנים קונטקסט לאן צריך ללכת בצורה יחסית עמוקה, ואז נפגשים בתחילת הספרינט הזה, בתחילת השבועיים לספרינט אופן, גוזרים משימות, ובעצם מגדירים יעדים היום שני סכינים ממש לפני דקה. ברורים ומוחלטים של הספרינט, כל אחד מבין מה הוא יכול לעשות ומה הוא לא יכול לעשות במהלך הספרינט, ובקצה של הדבר הזה, בקצה של הספרינט, אנחנו יודעים מה הצלחנו ומה לא הצלחנו, ואנחנו יכולים to reflect, לעשות רטרוספקטיבה, זה תהליך שנקרא רטרו, ולהבין מה עבד לנו ומה לא עבד לנו. כן. אז זאת אומרת, העקרונות של השיפור המתמיד, יש שם כל הזמן, וזה לא קורה פעם בשנה, זה קורה תדיר. זה קורה כל ספרינט, כן, כשהמטרה, אני לא אגיד שאנחנו תמיד מצליחים לעשות את זה בצורה מצוינת, של אותו תהליך רטרו, היא להגיד, אוקיי, בספרינט הקודם אנחנו לא היינו מסונכרנים על הקצב התקדמות של, לא יודע, בין הדיזיין לבין המפתחים, וזה גרם לזה שהתחלנו לפני שהדיזיין מוכן והיינו צריכים לעשות הרבה שינויים. המטרה היא לגזור מזה משימה לספרינט הבא, שינוי שקורה כבר בספרינט הבא שבו אנחנו משתפרים. אז זה תהליך הרטרוספקטיבה. לגבי הטקסים האלה, אנחנו דיברנו על לוסלי, על highly aligned ולוסלי coupled, אז הטקסים של הפלנינג והספרינט אופן הם alignment על המטרות והמשימות שצריכות לקרות, הם alignment על מה אנחנו עושים. הרטרו עוזר לנו קצת ב-alignment על איך אנחנו עובדים. מהמם. קצת אותם עקרונות מנחים יכולים לצוף שם, למה זה לא עבד? כי לא שקלנו אימפקט ולוסיטי כמו שצריך, או כל מיני דברים כאלה. אז זה מה שהרטרו הוא יותר על האיך, והספרינט פלנינג והספרינט אופן הם יותר על המה. והטקסים האלה שקיימים ברמת הפוד, קיימים גם ברמת, חלקם, לא כולם, ברמת הטרייב, ברמת החברה, וככל שאנחנו יוצאים החוצה, הדיון הוא יותר מתאי, ויותר על הערכים צפים בו יותר מאשר המשימות עצמם. אוקיי, אז זה קצת הצורה שבה טקסים עוזרים לנו לשמור על אליימנט על אותם עקרונות מנחים. מדהים. אז אני כשמשהו אגיד לא עבד ומדברים עליו, בעצם העקרונות האלה עולים בשיח. בסדר? במקום הפוסטר של אימפקט ולוסיטי וכולי. כן, זה חי כל הזמן, בכם כאנשים שעובדים בארגון ובארגון כמכלול. אז אני אגיד שבלי לשים לב הגענו
כמעט ל10:50. וואו. ואפשר, אני בטוחה, להמשיך ולדבר. אני ממש מזמינה, אם יש שאלות, תכתבו אותם בצ'אט או דברים שאתם רוצים לדעת. אני רואה ששרון כתבה, אם יש איפשהו כתוב ומאויר המבנה הארגוני, העקרונות והתפקיד של כל טרייב. אני אגיד שאני חושבת שהמבנה של סימפלי הוא מבוסס על המבנה של ספוטיפיי, והמבנה של ספוטיפיי קיים ברשת, אז אפשר למצוא אותו. ואני לא יודעת אם יש משהו שאתם יכולים לשתף ככה בצורה פתוחה לציבור. אני יכול להודות שאנחנו לא מצטיינים בתיעוד, אז אני מניח שזה נמצא בהרבה חומרים, אין לי איזה משהו שאני יודע שאני יכול לשתף ככה. מעולה. וכמה המודל הזה נשען או מתאים לעבודה מרחוק או עבודה ממשרדים? שאלה מצוינת. אני הצטרפתי ערב הקורונה לסימפלי, ממש ערב פברואר 20, הצטרפתי לסימפלי, ואני חייב להגיד שהיה מאוד קשה להיכנס לתפקיד הובלה ברמוט בחברה שזו דרך העבודה שלה, מהמם. אוקיי? לשמחתי צלחתי את התקופה הזאת, ואני עדיין פה, אבל אנחנו בהחלט מאמינים שנוכחות פיזית עוזרת לנו לחיות את הערכים האלה ולעבוד ביחד. אני לא אומר שאי אפשר לעשות את זה ברמוט, אני חושב שאנחנו כארגון לא הלכנו לשם, לא בדקנו את זה לעומק, ולכן גם לא מצטיינים בזה. לי אישית קשה לעבוד מהבית, אני מגיע כמעט כל יום לתל אביב, אני גר בזיכרון יעקב, אה, כי אני מרגיש שבשיטות העבודה האלה הרבה הרבה יותר כיף לעבוד ביחד עם האנשים פנים אל פנים. לא רק יותר כיף, גם יותר אפקטיבי. זה לא אומר שזה לא אפשרי, זה רק אומר שאנחנו כארגון לא כיוונו לשם ולא מצטיינים בזה. מעולה. שואלים בצ'אט, האם זה יתרון לעבוד בגישה הזאת כשיש חברה שיש לה אימפקט חיובי? זה יתרון לעבוד, האמת אולי גם, אני רוצה לקחת את השאלה הזאת ולשאול אותך, כאילו, כן, דיברנו על איך אתם עובדים, על השיטה שהיא גם שיטה כשיטה, והיא גם הרבה מזה מחוברת אינטואיציה למה שאנשים רוצים לעשות, לערכים הארגוניים. יש פה איזה שילוב שאנחנו מדברים בו בין איך אנחנו עובדים למי שאנחנו, כן, לממד האנושי בתוך ההתארגנות. אני רוצה לשאול, א', מה אתה מוצא שקשה, אולי, וגם, האם היית הולך אחורה מזה? כאילו, איך זה, איך זה, איך זה בשבילך לעבוד בארגון כזה? טוב, אז קשה, התשובה היא כן, קשה. קשה, כי העסק שבחרנו הוא עסק שלא קל להצליח בו, אנחנו מנסים לעבוד בצורה חיובית על הפסיכולוגיה של אנשים כדי שיתמידו במשהו שקשה. קשה ללמוד גיטרה, קשה ללמוד פסנתר, קשה להתמיד בדברים, כמו שקשה לעשות כושר לאורך זמן. ואנחנו עושים את זה באמצעות אפליקציה, אנחנו לא שם, פיזית. אז המוצר וההצלחה העסקית שלו זה דבר קשה. שיטת העבודה שלנו מאתגרת. אני לא יכול לבוא סתם עם דעה, אני צריך לבוא עם דעה שהיא נשענת על עדות, ואני צריך לייצר את העדות הזאת, אה, ואני צריך לשכנע אנשים שנמצאים איתי בקונטקסט ואולי חושבים אחרת ממני. הם רואים בדיוק אותו דבר כמוני וחושבים אחרת ממני. אז אנחנו מאותגרים כל הזמן על ידי השותפים שלנו ועל ידי מציאות שיש בה המון unknowns. אז קשה להצליח, אוקיי? ופוטנציאלית קשה לקבל החלטות, ולכן כל השיטות האלה שדיברנו עליהן עוזרים לנו בקבלת כן. החלטות מהירה, ולא בוויכוחים אינסופיים. אני אגיד שכשזה קשה, וזה קשה בשוטף, המהות של מה שאנחנו עושים, למרות שאני נכנסתי לפה בחיפוש אחר דברים, חברות שעושות אימפקט, אחרי שהייתי בכמה חברות שעושות אימפקט חיובי על העולם, אני הופתעתי עד כמה הרוח הגבית, האוויר שזה ממלא לך בריאות, זה שבסוף לאנשים זה עושה לא טוב בקטנה, זה משנה להם את החיים. אוקיי, במקרה
קצה, זה משנה להם את החיים, אבל גם זה עושה למלא אנשים פשוט טוב ביום יום, בלי לשנות את החיים. כן. אז זה, זה זה, נותן המון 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 אנרגיה, ואני חושב, אם שואלים על האם הייתי הולך למקום אחר, אני קצת מפחד מזה, בסדר? קצת מלעזוב מפחד את סימפלי, מללכת למקום אחר. מללכת למקום שבו אני לא עושה את אותה מהות, לא עושה מהות שהיא כל כך חיובית. אני גם מפחד, גם ברמה הארגונית, למרות שעבדתי כמעט 2 עשורים בארגונים מאוד מאוד שונים לפני סימפלי, אני רואה את הטרנזישן חזרה כטרנזישן שעשוי להיות קשוח עבור. אוקיי. אמ, יש פה ממש שאלה אחרונה של מה יעזור לגייס את הדמויות המתאימות בארגון ובהנהלה לאימוץ קווים מנחים כאלו. אני לא יודעת אם אתה יכול לענות על השאלה הזאת, אבל זה אולי קשור למה כן. קשה, כן, זה קשור למה קשה. אחד הדברים ש, שמורכבים בארגון כזה זה לצמוח כחברה, זאת אומרת להגדיל את הארגון בצורה משמעותית. כי האנשים שצריכים להצטרף צריכים כאילו להיות באיזה, זה לא בדיוק טייפקאסט אחד, אבל צריכים להיות מאפיינים אישיותיים של no ego בקצוות, כאילו, ממש no ego. ממש הרצון להיות שותפים על מלא. זה לא רק אני מחליט כי אני שותף, אלא גם אני שותף, אנחנו מחליטים ביחד. וקשה למצוא אנשים שיכולים לחיות את הדבר הזה. יכולים להיות אנשים מצוינים בכל מיני דברים, אבל בהקשר התרבותי זה קשה. אני לא הבן אדם שיכול לענות על איך לעשות את זה. כחלק מתהליך המיון יש פה רעיונות תרבותיים כבדים. אני בתהליך המיון לסימפלי הרגשתי שצללו עד לעומק הנשמה שלי, עד שגילו מקומות שבהם אולי כבר אין נשמה, כדי להבין אם אני מתאים, אם נראה להם שאני מתאים. אז יש פה אנשים שיודעים לעשות את זה כנראה טוב, אבל קשה למצוא את האנשים המתאימים לארגון כזה, וקשה לשמר תרבות ארגונית כזאת, צריך לעבוד על זה קונסטנטלי. לא סתם יש לנו ארגון שנקרא סקייל, שעובד כל הזמן על לשמור על זה ולפתח את זה. מדהים. אז כמה דקות לסיום, אני רוצה להזמין את המשתתפים להיכנס לפדלט שהכנתו מראש, וככה קצת לעשות לנו איסוף בסדר במחשבות. יש שם 2 שאלות, מוזמנים להיכנס וככה לראות מה עולה. תכף אני אשים קצת מוזיקה ברקע. ואני אגיד אנחנו המון בעולם העבודה מדברים על מחוברות ואינגייג'מנט, וזה נשמע מהצד שהדרך שבה אתם עובדים, גם הייעוד, אבל גם העקרונות עבודה, וגם זה שיש לכם כאילו את הכלים ואתם מקבלים את התמיכה הארגונית הנכונה, זה כאילו מייצר איזשהו חיבור, לא צריך לרתום אתכם לדברים, אתם כבר רתומים מראש. ואני אגיד לך תודה ממש ממש יוני על הזמן שלך ועל האפשרות לשמוע ולקבל השראה ולהגיד כן, הנה זה קורה גם בישראל. ותודה לכל מי שבא להשתתף, והנה אני משתפת את הפאדלט, תישארו עוד שנייה ואנחנו נשים לנו איזה שיר ככה שמח לסיום. לאט לאט נצא לסוף שבוע. תן את השמיים והשמש החמה, תן לראות אותה מן הנשמה, תן לנפש שתבער, תן להיות חופשי ומאושר. שיר לנו שיר ושלח לנו אור, תן יום בהיר ולטהור, חד בנפשי לבן ומואר, בוא חופשי ולך מאושר. יש ימים יפים שהדרכים בהן גדולות, יש דברים טובים גם בלילות, וכל מה שעוד נותר רק להיות חופשי ומאושר. שיר לנו שיר ושלח לנו אור, תן יום בהיר ולטהור, חד בנפשי
עוד תפילה אחת אנחנו נבקש ממך, עוד תפילה נריע לשמך, זכור אותנו גם מחר, תן להיות חופשי ומאושר, שיר לנו שיר ושלח לנו אור, תן לי גם בהיר לדרום, חברים, תודה רבה. תודה רבה על האירוע. תודה רבה על הבוקר הזה. סוף שבוע רק, נפלא. שיהיה לנו עוד מהדברים האלה. תודה. תודה תודה רבה. רבה. תודה רבה, היה מרתק. היה מאוד מעניין, תודה רבה. שבת שלום, שיעבור בשורות טובות. שבת שלום. תודה, תודה. ענבל, אל תסגרי רגע, כי אני רוצה לשמור משהו מהצ'אט ואני לא מצליחה. בסדר, שרון, אין בעיה. יהיו גם עם אלמוד אני לא דברים. יודעת למה זה לא עובד לי. שנייה, אני הולכת להביא את הטלפון שלי, אני פשוט סתום לשם רגע. אני יכולה לשלוח לך אחר כך, אם את רוצה. לא, זה צ'אט פרטי. תהי שנייה אחת. אוקיי. רגע, אני תודה אעצור את רבה, ה... יוני.